ועכשיו זמן לתיאטרון ולבילי שוורץ, מחזמר ישראלי עטור שבחים שיצר אוהד חיטמן ומסתבר שכמעט ולא קרה. לפרימיירה התל אביבית הגיעו בין היתר יהודה לוי וקרן פלס, אז בדקנו איתם מה העמדה שלהם לגבי מיוזיקלס וגם את מי גילה אלמגור מקללת, ולא כחלק משיר או מיוזיקל. השאלה, אני מנסה לראות את ההצגה, וכל פעם זה בחיפה, זה פה, זה שם, אין כרטיסים, ואחרי שנה הצלחתי. קבלו את בילי שוורץ, המחזמר המדובר שהולך וצובר עוד ועוד מעריצים. בין הבאים לחגיגה, מצאנו גם כאלה שהגיעו למרות שהז'אנר הוא לא בדיוק הסטה שלהם. כמה אתה חובב באמת מיוזיקלס? אני אגיד לך את האמת, אני חבבתי בעבר, היום אני... אז גיליתי שאני סטרייט? היום... כשאתה ילד זה כאילו זה נראה לך מרשים, זה נראה לך מגניב. נראה לך זה, באיזשהו שלב אתה מבין שזה קצת מוזר. אין סיכוי נגיד שאתה תעלה על הבמה פתאום תפרוץ ותתחיל לפרוץ בשירה אדירה. רגע, לא, לא. אני אוהבת מאוד הצגות עם מוזיקה, יותר מאשר מיוזיקלס, אני מעדיפה שיהיה טקסט ואז שהשיר ינבע מתוך הסיטואציה ולא שלום לך, מה שלומך? את חדשה כאן במשרד? שלוש שנים. שלוש שנים? וואו, איך זה שאף פעם לא נפגשנו? אני טיפוס כזה, אני מתמזגת עם הקירות. המחזמר בעצם מדבר על מזכירה אפרורית. קרה פעם בחיים שהייתה לך איזו עבודה מבאסת ממש שהתבאסת עליה? היו לי רגעים מבאסים, אבל אני משתדל ליהנות מכל מה שאני בוחר לעשות. קרה לך פעם בחיים שהיית באיזו עבודה שלא אהבת? או, בטח. בטח. זה נורא לקום בבוקר וללכת לעבודה שאת לא אוהבת, אפילו בתיאטרון. זה קורה שאת מקללת את יומך ואת אומרת, מי צריך את זה? להתחיל בחיוך את היום, כי רצית להיות האחת שרוקדת ולא מפחדת הפעם. מי שכתב את המוזיקה ויצר את הסיפור הוא המוזיקאי אוהד חיטמן, שהצליח פה כנגד כל הסיכויים. כל החיים שלי עם מנהלים ויחצנים ואנשים שמבינים עניין, אומרים לך תכתוב לעיתים. ופה כתבתי, לא יודע, לא כתבתי להיט, כתבתי את המוזיקה שאני אוהב. דלתות לא נפתחו לי בשנים האחרונות, כמו שהייתי רוצה. עד שהבן זוג שלי המדהים, רן, אמר לי, אם חלומות לא מגיעים אליך, תיצור אותם. אולי יצליח לך את רעת. סוד הקסם שלו עד בעיניי. הכישרון שלו הבלתי רגיל, באמת כישרון אדיר. הוא אחד הכישרונות הגדולים שנמצאים פה. שנים של היכרות ביחד. נדלקתי עליו על המוזיקה והשמעתי מלא ברדיו ונהיינו חברים טובים והוא משוגע לגמרי. אבל עם כל ההצלחה והפרגונים מסביב, נראה שלא אלה החיים שיוצר ההצגה היה מאחל לילדיו הקטנים, ואפילו כבר חיבר להם שיר בנושא. נדלן, נדלן, אתה תהיה יזם, נדלן, לא אומן, לא מוסיקאי, אתה תהיה יזם, נדלן. נכון, מקסים? חינוך צריך להתחיל בגיל צעיר, חד משמעית. תרח להכניס לראש. בואי בילי בובה בואי, לריקוד הזה טוב בואי.